תקראו לזה טירונות, תקראו לזה אודישן שטח, או אולי בעצם קייטנה. מאות נשים המעוניינות להשתתף במסע האתגרי הקרוב של מגמה צ'אלנג' הגיעו ליער בן שמן ליום מיונים, קיבלו טעימה קטנה ממה שצפוי להן אם תיבחרנה. אנחנו ביום המיונים לקראת המסעות לפורטוגל. יום שהוא קודם כל יום כיף, עם המון פעילויות אתגריות, והאדרנלין כבר טס בדם. יש 3 ימים של מיונים, אנחנו ממיינים בנות מתוך מאות של בנות שמגיעות לפה, ומתוך המאות האלה אנחנו צריכות למצוא את הבנות האיכותיות, הטובות, שמעיזות, והבחירה תהיה מאוד קשה. 600 נשים הגיעו לימי המיונים, רק 150 מתוכן ייבחרו. הכוח הפיזי לא משחק כאן תפקיד, גם לא כישורי נהיגה על ג'יפ 4x4. היכולת להשתלב בקבוצה, לתמוך, לעזור, להיות חלק מצוות, אלו הפרמטרים שעליהן נבחנות המיועדות. אנחנו לא מחפשות נשים עם שערות על השיניים, מרימות משקולות, הן מובילות עולם. בעיקר חשוב לנו נשים שיודעות להסתדר בצוות, שיודעות להיות בכיף ובשמחה. נשים מדליקות. מאות אנשים שהגיעו ליום המיונים ביער, השילו מהר מאוד את המסכות והתחילו להזיע. מולן ניצבות הממיינות, בוגרות המסעות הקודמים, רושמות מאפיינים ובוחרות את המיועדות. יש פה הרבה בנות מכל הארץ, מכל הצבעים, בשלל מקצועות, מכל הגילאים, וכולם באמת מאלפות. ההתחלה ככה קצת מוזרה, אבל ברגע שמתחילים את המשימות, כולם ביחד, בכל הרעל ועם הרבה עידוד, ומרגישים פה עוצמה נשית. כשחגגתי 50 אמרתי אני חייבת לעשות משהו שהוא אחר, שהוא שונה, ונראה לי שזה בדיוק עונה לקטגוריה של שונה ואחר. זה עשייה שכאילו תמיד עמדת מנגד, לראות את הילדים מטפסים וקופצים, או לראות את בן הזוג יושב על הג'יפ ומעביר הילוכים ואומר, וואלה, גם אני רוצה להיות שם. אז זהו, אז עכשיו אני כאן. היום הזה הוא מאוד מגוון. התחנות הן שונות. בכל תחנה אפשר לראות דברים אחרים. עשינו כמעט הכל, גם סנפלינג וגם טיפוס על קיר וגם למשוך בחבל, אבל שג'יפ עומד בקצה השני שלו. זהו, מקסים, לא רוצה ללכת. אני בן אדם כזה שמאוד אתגרי, מאוד אוהב שטח, מאוד זה זורם לי בוורידים. אני בן אדם תחרותי, ככה שהמשימות האלה רק מקפיצות אותי ועושות לי טוב. מגיעות לפה פשוט נשים מדהימות. אתן יודעות מה הן רוצות. הן הגיעו לכאן, הן חיכו לזה הרבה זמן ליום הזה, והן באנרגיות מדהימות. ורד, ברור ורד. והיה ולא, היום הזה הוא חוויה מדהימה. ב-31 במאי תהיה הזדמנות נוספת למי שעדיין לא עשתה זאת, להתמודד על מקומה בקבוצה ביום מיונים נוסף. ההרשמה למסע לפורטוגל עדיין נמשכת.